דניאל ויטוסי, בן זקונים להוריו, ויקטור, אמרם ורחל, נולד ביום י"ז בתשרי תש"י, 10.10.1949, בתוניס. עלה ארצה בשנת 1956 עם משפחתו. דניאל גויס לצה"ל באוגוסט 1967. לאחר גיוסו הוצב ליחידת הנדסה קרבית. כאשר הוא עבר לשרת באזור התעלה, לא סיפר על כך בין היתר, כדי שלא להדאיג את בני המשפחה. אור ליום כ"א באדר א' תש"ל, 26.2.1970, נפל דניאל באזור תעלת סוויץ בהפגזת אויב. הובא למנוחת עולמי בבית הקברות בבית שמש. יצחק ברששת, בן ליון יהודה ואסתר, נולד ביום כ"ב בתמוז תש"י, 7.7.1950, בתנשיר שבמרוקו הספרדית. משפחתו עלתה ארצה בשנת 1955. יצחק היה חבר בתנועת הנוער העובד והלומד, גם משתלם בקורס לעזרה ראשונה. הוא גויס לצה"ל במחצית מאי 1968, ביום ג' באדר א' תש"ל, 9.2.1970. נפל בהתקפת מטוסי אויב באזור תעלה סואץ. הובא למנוחת עולמי בבית הקברות בבית שמש. ירון אלחרר, בנם של שולה וגבריאל, נולד בכ"א בכסלו תש"ל בירושלים. ילד של שיעי מבין שמונה אחים ואחיות, גדל והתחניך בשדות מיכה, בנעוריו היה פעיל בתנועות הנוער העובד והלומד, כן עד עולם, ולאחר מדריך בתנועות בני המושבים. ירון התגייס לצה"ל ב-1989, ב-28.2, תחילה ליחידה קרבית כחייל ביחידת השדה, אך מאחר שאימו חלתה והוא רצה לסייע לה ולסעוד אותה, הוא עבר לשרת בבסיס בחיל האוויר. ביום כ"ג בתמוז תש"ח, 17 ביולי 1998, תיקן ירון משהו במרפסת ביתו בבית שמש, נפל מהקומה השלישית, נפצע קשה ונפטר בחדר הניתוח בבית החולים. בן 28 בנפילתו, הותיר אחריו ראיה ליז, בן נאור, בת שירז, אב גבריאל ושבעה אחים ואחיות, רבקה, איתן, מרב, אלי, אייל, לילה ונתניאל. ניר אלחרר, בן מרים ומיכאל, נולד במושב שדות מיכה ביום י' בתמוז תש"ל, 14.7.1978. בן שני במשפחה, בת שישה ילדים. ניר התגייס לצה"ל בשלהי נובמבר 1996. הוא החל את שירותו הצבאי במשמר הגבול, אך עקב בעיות רפואיות עבר לחיל התותחנים. ביום י"ט באדר ב' תש"ז, 28.3.1997, נפל ניר בעת מילוי תפקידו בתאונת דרכים שאירעה בתחום המושב. בן 19 היה בנופלו. עם לכתו הותיר אחריו הורים, שני אחים, איציק ודודי, שלוש אחיות, זוהר, אתי ומוריה, וחברה, קרן.